הרבה נשים ברשת מבכות את הממשלה הנכנסת כי הן מרגישות שהן לא מיוצגות במספיק. וואל חמודות, אנחנו, הנשים החרדיות, לגמרי רגילות לזה. מה טוב בממשלה עם כמעט אפס נשים? שתתעוררו, שנתעורר אולי. הרבה פעמים כשאנחנו מדברות בכאב על חוסר הייצוג שלנו בפוליטיקה ועל המחירים שלו, אנחנו מקבלות את התגובה, טוב, זאת הבעיה שלהן או שלכן, הנשים החרדיות, שבוחרות שוב ושוב במפלגות המדירות, שיוכלו את מה שהן מבשלות. והנה, קורה לו מעבר, מקואליציה ששברה סי מגדרי לקואליציה עם כמעט אפס ייצוג נשי. זה לא היה נראה ככה אם בשס וגימל היו נשים. הבעיה המעשית המרכזית של כולנו בזה שאין נשים חרדיות בכנסת, מסתכמת לדעתי בשני סעיפים. אחד, שאין מי שתדבר בשמנו, ושתיים, שגברים מדברים בשמנו. שמענו הרבה גברים שמספרים לנו שנשים חרדיות רוצות הפרדה מגדרית בכל מיני מרחבים. Breaking news, הם לא יכולים לדעת מה נשים חרדיות רוצות, כי הם לא נשים חרדיות. אתם לא שומעים מה אנחנו רוצות, כי כדי להגיע לאוזניים שלכם, אנחנו צריכות לעשות עבודת יחץ קשה. דמינו שחצי מהח"כים החרדים היו ח"כיות. כמה קל היה לשמוע מגוון דעות של נשים חרדיות אותנטיות. לכל אחת לשכה עם יועצות ודוברות. לכל אחת במה ציבורית שנגזרת מהתפקיד שלה. כדי שהח"כים החרדים יפסיקו לחרטט אותנו לגבי רצונות של נשים שהן לא הם, זה צריך להיות מאבק של כולנו להכניס נשים למפלגות החרדיות בכנסת. הולכת להיות פה ממשלת זכרים לתקופה כלשהי. הלוואי שכל אחת ואחד עד אחרונת הישראליות תבין שזה שאין נשים במפלגות החרדיות היא לא הבעיה שלה ולא הבעיה שלהן. היא הבעיה שלי, של כולנו.